שוב בנסיעות, פעם מקנדי לאלה ברכבת. אומר שזה אחד הקווי רכבות הכי יפים שיש. עם קשרים עתיקים, עם נוף יפה. נראה בהמשך. אני מקווה שהרכבת שאני לוקח היא קצת יותר חדשה מזאת. אחרת זה ייקח איזה 20 שעות.
הסוף הראשון שנתקלים בו שיורדים מהרכבת. כספומט, פסל של בודה כמובן. הרכבת עברה אז אין טוקטוקים, אבל בדרך כלל גם טוקטוקים. ואלאז רוק, מה שנקרא ליטל אדם ספיק, ליטל סריפדה.